לעסוק בממד ההיסטורי של ל"ג בעומר, שמקושר בדרך כלל למרד בר כוכבא, ובשביל כך, מי אם לא דוקטור מיכאל בן ארי, ערב טוב לך. ערב טוב, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה לכם. אנחנו רוצים קצת לחשוף את האמת ההיסטורית על מרד בר כוכבא, כי אומרים עליו כל מיני דברים, בגללו גלה עם ישראל, נהרגו הרבה אנשים, קושיות לא פשוטות, לא בר כוכבא, אלא בר כוזבא, שהחזיב. כן, בבקשה, הבמה שלך. אז קודם כל צריך לעשות סדר. לא מדובר באיש אחד, מדובר בתנועה עממית ענקית, אבל אתה צודק שבשנים האחרונות יש איזה מין מגמה כזאת לנפץ את כל האירוע, אחד האירועים הגדולים ביותר בתולדות ישראל. ואולי אני אומר משהו של השורה התחתונה. מרד בר כוכבא לא היה על היהודים, הוא היה על היהדות. וזה דבר שהרבה אנשים, כשהם מדברים נגד, הם בעצם לא מבינים על מה... תסביר את המשפט על מה הוא חז. זה כמו מרד החשמונאים? הייתי מאוד דומה. מאוד מאוד דומה, אבל שונה, ותכף אני אסביר מה אני ביקשתי, שישימו פה את המטבע, שמטביע אספסיאנוס, של יהודה קאפ, תאמתי שעוד לפני, כבר ויטליוס, עוד לפני החורבן, עוד לפני החורבן הם שמים, אנחנו רואים, זה כמובן מצד אחד רואים את מותו של אספסיאנוס. הנה, מי שלא יודע לטינית, יהודה השבויה. יהודה השבויה, רואים את האומה היהודית שמסומלת שם כאישה, כנועה, מתחת לעץ הדקל שמסמל את ארץ ישראל, ומעל זה חייל רומי שמנצח אותנו. זה לפני החורבן? זה כבר ויטליוס עושה את זה, כבר זה לפני, אבל לפני מרד, איזה שנה? בשנת ארבעת הקיסרים. זה ארבעת הקיסרים, זה לפני המרד הגדול. זה במרד הגדול. כן, אנחנו דוחקים בבר כוכבא. זה בתוך המרד הגדול, בדיוק. צריך להגיד מרד בר כוכבא, מה שאני רוצה לומר. 132, 133. 135. לכן שנה יותר יקרה. לכן מי שאומר, שמעון, מי שאומר שבגלל מרד בר כוכבא נחרב הבית, פשוט לא יודע היסטוריה. בניין בית המקדש נחרב והחורבן היה בשנת 70 לספירה. המרד הגדול. לא, מיכאל, אל תעשה עצמך עבודה קלה. המרד הגדול היה ב-70 לספירה, זה חורבן הבית, הפיזי. כן. החורבן האנושי, שישראל, ארץ ישראל מתרוקנת מהרבה מהאוכלוסייה שלה, ההאשמה היא במרד בר כוכבא ב-130... 135, לא, אבל אני חולק עליך, אני צריך למקד. אני מרים לך, תנצח. אני צריך למקד, ולכן אני בעצם רוצה לדבר על נקודות מרכזיות. הזמן שלנו מאוד קצר, וזה נושא שאני מדבר עליו, קורסים שלהם. אחד, המרד היה מתוכנן. לא מדובר באיזה מין כאב בטן של מישהו. זה המרד היחיד, אגב. המרד החשמונאי היה אירוע מתגלגל. אותו דבר המרד הגדול היה אירוע מתגלגל. אף אחד לא יזם אותו, אף אחד לא נערך אליו. לא הכינו לו אסטרטגיה, לא צבא, לא נשק. המרד הזה, מרד בר כוכבא, אנחנו יודעים מקסיוס דיו שהם הכינו נשק. ההיסטוריה לא רואה מקסיוס דיו, כן, תמובן. כן, קסיוס דיו מתחילת המאה השלישית לספירה, הוא כותב שהם הכינו כלי נשק, ברמייה, מהרומאים, זאת אומרת, הם מראש, הם חיכו שאדריאנוס ילך, ולאחר מכן הם פרצו במרד, זאת אומרת, הייתה כאן הערכות גדולה. אגב, יש לזה עד בהגדה של פסח, כשהם יושבים מסובים, רבי עקיבא ורבי אלעזר וכל החבורה הזאת. נכון, נכון. אחד התרגומים שקראתי זה, הם יושבים שם ומכינים את המרד. נכון, נכון, תראה, זה עניין של... מסובים אגב, לכן נקרא צומת מסובים, צומת מסובים, שאנשים ידעו. כן, אגדה של פסח היא כולה אגדת המרד. כולה מראשית לאחרית היא אגדה שנכתבת בזמן המרד, על הרקע של המרד, הברכות של הדברים האחרים, אבל אנחנו בעצם זזנו הצידה, ולכן אני מאוד מאוד חשוב לי לומר. המרד הוא קודם כל מרד מתוכנן. השאלה היא למה? למה יוצאת אומה נגד אימפריה ענקית? שזה אתה הביסה אותה. אז הסיבה היא גזרות הדת. ומה הם גזרות הדת? גזרות הדת הם בעצם ניסיון למחוק את היהדות. לומר יותר, מה שמחבר ביני לבינך לא יהיה קיים. אנחנו לא נעשה ברית לילדים שלנו, אנחנו לא נשמור שבת, אנחנו לא נאכל מצה, לא יהיה מה שיחבר ביני לבינך. אנחנו נהפוך להיות אזרחי העולם. וגזרות הדת באות יש בשלבים. יש לזה עד? יש לזה בוודאי, עד? בוודאי, בוודאי, בוודאי. כן? בוודאי. קודם כל, בוודאי. קודם כל, מקורות חז"ל שאומרים שלמרד בר כוכבא אין ספר. אבל יש לו המון המון מקורות ומקורות חז"ל, שבעצם, אם יש מקורות חז"ל שיש להם אמינות היסטורית, שיש להם ריאליה היסטורית, זה המקורות של הזמן הזה, כי חכמי הדור הזה, הם בעצם חכמי המשנה, אם זה רבי שמעון, אם זה רבי יהודה, כל תלמידי רבי עקיבא ורבי עקיבא ורבי טרפון וכולי, הם הדמויות האלה שבעצם נמצאות בלב ליבו של העניין, והמקורות האלה מעידים. יש לנו, לדוגמה, תוספתא שמדברת על כך שיושבים רבי מאיר ורבו רבי עקיבא בבית המדרש, והם לא קוראים קריאת שמע כי יש קסדור על פתח בית המדרש. קסדור, הווה אומר שומר, שידאג שלא יגידו קריאת שמע.
ובאותה שעה הם לומדים תורה. זאת אומרת, הייתה שעה שבה היה אסור, להגיד קריאת שמע, היה מותר ללמוד תורה. לימים הם גם אסרו את לימוד התורה, ולכן רבי עקיבא נלחם על לימוד התורה. להקהיל קהילות ברבים. הוא אומר, אנחנו לא יכולים לחיות בלי זה. יש לו מחלוקת עם רבי תופן. רבי עקיבא הוא הדמות הרוחנית של המרד. אין ספק. זאת אומרת, גם חז"ל מעידים על כך, וגם יש אין ספור של עדויות. הוא לדוגמה יודע מה היו התוצאות הנוראיות של המרד, והוא חושש לתוצאות האמוניות, והוא אומר, תדעו, אומות העולם, אם בא עליהם רעה, אם בא עליהם טובה, הם מברכים. אם בא קלה, הם מקללים. אתם, גם אם תבוא הרעה, תברכו את הקדוש ברוך הוא, כי הטובה והרעה באים מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא יודע לאן הוא הולך. הוא הדרשן הגדול. אז זה הוא מחייך כשהם עולים לארבע אל הבית, והם רואים שואלים בחורבות בית המקדש, וכולם אבלים, והוא צוחק ואומר לו, מה אתה צוחק? כי הוא יודע שהניצחון שלו הוא ניצחון מאוד אמיתי. כשסורקים את בשרו, או שהוא נפגש עם פפוס בן יהודה בבית הכלא, והוא אומר לו, מה, אז לא הייתם לומדים תורה. אז הוא אומר לו, בלי ללמוד תורה אנחנו לא קיימים. לכן, התשובה לאברומבורג, הוא בעצם בשבילו, אין שום דבר אשר כדאי למות למענו. הדור הזה שאני מדבר עליו, הוא דור שהבין שהם... יש להם מחויבות לדורות, הם מחויבות לנצח. ועכשיו, אני אדלק על כמה דברים, כי אני חושש מהזמן שלי ואני אלך לפואנטה. האם המרד בסופו של דבר הצליח או נכשל? המשמעות של הצליח ונכשל היא שאלת ההישג הנדרש. אם ההישג הנדרש היה להציל את היהודים, הוא נכשל. אבל זה לא היה הישג הנדרש. הם ידעו לאן הם הולכים. רבי חנינא בן תרדיון מבטא את זה, כשבא אליו חכם אחר ואומר לו, ישרפו אותך עם ספר התורה. הוא יודע שזה יקרה. הוא יודע, ולכן כששורפים אותו, אומר, גבילין נשרפים ואותיות פורחות. אני עוסק בהנצחת הרוח. אני עוסק בהנצחת עם ישראל במהות שלו. בהצלת היהדות הם הצליחו. בהצלת היהדות. ואחת התשובות לכך, תפתחו משנה, שבעצם זה היסוד של כל התורה שבעל פה, זה בעצם היהדות שלנו בנויה על המשנה. מי הם חכמי המשנה? זה הדור הזה, דור אושה. אבל איך לגבי אומר, יש לך חצי דקה, איך לגבי אומר קשור למרד? תתן לי את המסורת. מי שמסייע לנו זה רב שרירא גאון באיגרת רב שרירא, שהוא אומר שתלמידי רבי עקיבא שמתו בין פסח לעצרת, אז הוא אומר שהם מתו בשמדה, הווה אומר, הם מתו במרד הזה. עכשיו צריך לזה, יש פה מושג אדיר שמביא פה רב שרירא גאון, שמוטבע באותו הדור, דורו של שמד. מה זה דורו של שמד? אין הכוונה שהם רצו להשמיד את היהודים. יהודים שהתיישרו איתם, אף אחד לא נגע בהם. יהודים, יש איזה מדרש כזה, מה לך יוצא להרג שאכלתי את המצה? מה לך יוצא להיצלב שנטלתי את הלולב? מה לך לוקה מהפרגל וכו' וכו'. זאת אומרת, היהודים מסרו את הנפש על מצוות עשה, דבר שאין לו אח ורע. אסור למסור נפש על מצוות עשה. רק על שלוש מצוות, רק על מצוות עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. בדור הזה הם קובעים, באים, ולכן אני אומר, ישנה החלטה, הם באים בעליית בית נתזה בלוד, הם אומרים, זה המצב, אם נמשיך לוותר על עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, לא נהיה קיימים. חברים יקרים, אל תקשיבו למי שמוציא דיבתם רעה של מי שמוציא בר כוכבא, כי הם רצו לסכן את היהדות. רצו, והם, הדור הזה, הדור המיוחד הזה, בעצם, שנקרא דורו של שמד, שומר על היהדות לדורות. הם בעצם הופכים להיות הסמל לדורות להקרבה על היהדות. את כל השאר, כרגיל, אף פעם אין לנו מספיק זמן עם דוקטור בן ארי, לצערי הרב. אתם לא יודעים כמה נקודות. אבל תודה על הזמן הזה. תראו, יש לו הרצאות מצוינות ביוטיוב. נכון, על מרד בר כוכבא יש לפחות 10 הרצאות, אתם מוזמנים. תראו את ההרצאות, דוקטור מיכאל בן ארי, תודה רבה לך. שלום, שלום. ושיהיה לך, אומרים לך, שמח או לג שמח? יש כאלה שאומרים לג שמח, אתה יודע. כן, שהייתי צעיר לא אמרו, אנחנו בעיקר...